תשמעו, יש הרבה מאוד אנשים עם כוונות טובות כדי לנסות ולטפל ולתקן, וחלק מהם נמצאים פה באולפן עם ערכת לימוד זהירות בדרכים. תראו, האולפן כולו השתולט. עבר שיתוץ בינוי. כן, אני יודע. ניר נמצא כאן, נכון? ואשר, ואתם מספקים תכנים. אשר וקובי, סליחה. ואתם מספקים תכנים לבתי ספר לזהירות בדרכים. אני אצטרף אליכם, ברשותכם. רגע. תסבירו לי בינתיים מה זה, כי אני פגשתי אתכם בכנס של אור ירוק. נכון. וזה נראה היה מקסים, אבל בואו תסבירו לי מה קורה. אם זה אתם מגיעים, אם זה אתם מגיעים לבתי ספר, פורסים את הערכה. אמת. עושים קרחות לאנשים לובשים את זה. כן. שזה פלטפורמה מודולרית ורסטילית. אוקיי. קודם כל, מי הילדות הקסומות שנמצאות פה? תגידו לנו. אז טוב, זו דניאל וליאור, הבנות שלי, ויאב, זו הנכדה של אשר. נהדר. גייסו אתכם בבוקר מוקדם כדי לבוא ולהסביר. מה אנחנו רואים? תסבירו. אוקיי, זו פלטפורמה, מה שנקרא, שמאפשרת לנו לייצר הנגשה של כל תהליך הלימוד זהב באופן חווייתי. אוקיי. זאת אומרת, חווייתי, אפקטיבי ומשמעותי. כי זה לא מלל, הכל מתורחש על הפלטפורמה הזו. אתם בעצם הזו. בונים את זה מהחומר... בונים, הילדים בונים את זה. כל הפלטפורמה הזו היא ניתנת לשינוי, זאת אומרת היא ורסטילית, אני יכול לבטל את המעבר הצויה כמו ששם ביטלתי, אני יכול לשנות את החיצים, לייצר חד סטרי או דו סטרי או כל כיוון שאני רוצה. לייצר את המצבים שאתה לייצר רוצה. לייצר ללא מעגל תנועה ועם מעגל תנועה, כל מצב שהוא, כל סביבה שהילד רגיל אליה. מצוין, אז אתם מגיעים לגן או לבית ספר, נכון. מסדרים את הערכה לפי מה שרוצים. נכון. ומה קורה? ועליה, בעזרת האפודים שיש על הילדים, שמייצגים מה שנקרא מרכיבי דרך, רמזורים ממוגנטים במקרה הזה, הרמזור גם יכול להיות ממוגנט, האביזרים האביזרים יפהפיים, אוקיי? ותעבורתיים נכונים גם תעבורתיים. יש דינמיקה אחרת שנוצרת ברגע שהילד הוא הולך רגל, וילד אחר הוא תמור, ומתרחשים את אותם מצבים. אם את כרגע, יאהב תהיה כרגע הנהגת שלנו, יאהב תהיה הנהגת, ואת תהיה הולכת רגל במקרה הזה. ואת תגידי לנו מה את חושבת, התפקיד שלך יהיה לחצות משפת המדרכה הזו לכיוון שפת המדרכה השנייה, ואת תגידי לנו מה את עושה. אוקיי. מה את עושה? לא, אני רוצה שהיא תגיד לנו מה היא. אוקיי, בואו. אני כבר למדתי אותה. אנחנו רוצים אותך. בואו נבדוק. אוקיי, אני עומדת ליד מעבר חצייה. קודם כל, את עומדת קרוב מדי לשפת המדרכה. מה שאנחנו לומדים, דבר ראשון, לעמוד צעד מרוחק משפת המדרכה. זה הכלל הראשון. עצור בטרם תעבור. כלל שני, נעלה תסתכלת. מסתכלת שמאלה, ימינה. שמאלה, ימינה ושמאלה. בואי נאמר שעשית את מה שעשית, והקשבת אחרי זה לקולות התנועה, ואמרת לעצמך שאת חוצה, הכל בסדר, ותתחילי לחצות, ועכשיו תעשי את זה לאט. כן? ורכב פגע בך. מאיזה כיוון הוא פגע בך? מצד שמאל. לא, הוא לא פגע בך מצד שמאל. בואי יאב, תחזרי פה. בואי יאב, תחזרי למקום. תסתכלי מאיפה היא פגעה בך. תנסי לחשוב מאיפה היא פגעה בך. תעמדי רגע צעד משפת המדרכה. אתה זוכר שאני קמה כל יום בארבע בבוקר, נכון, תרחב עליי. אז אני אגיד לך. אם אני אסתכל שמאלה וימינה, זה לא יעזור לי ולא יפתור את הבעיות בחיים, וימשיכו להיות תאונות. ימשיכו ילדים ומבוגרים, וכל הולכי הרגל להיפגע. אחורה, חייבים להסתכל לכל הכיוונים, כולל אחורה. הרכב המפתיע, הרכב העוקף, הרכב הלא לא ברור, coming out of nowhere, מה שנקרא, הוא הרכב הפוגע, המאיים, זה שמגיע מאחור. ואם אני לא אסתכל לכל הכיוונים, כולל הכיוון הזה אחור, כי אחור לא חייב להיות רק בצומת, אחור יכול להיות כל כניסה של חניון של בניין. איך אבל עושים את זה כשמדגימים נגיד עם כיתה שלמה? כרגע, כמו שאני עושה. אני מסביר כרגע, הילד עושה את זה, וכמו שאת נפגעת מאחור, הילד הבא כבר שיגיע, הילד הבא, כבר יהיה לו שינוי התנהגותי. היא תעמוד, ותגידי לנו לאיזה כיוון אם את מסתכלת. טוב, זה מה שאני רוצה. זה פיתוח שלכם? כן, יש שמונה, בין שמונה לעשרה תרחישים כאלה, שילדים בכלל, וקשישים בדרך כלל גם כן, כי אנחנו עושים את אותם תרחישים, עם קשישים ואפודים גדולים כמו שיש לך. את אותם מצבים מייצרים על הפלטפורמה הזו, ואז יש לנו למעשה את הלימוד האפקטיבי. כי כל איך עוד מקבלים אני... אתכם לבתי ספר? בואו נדבר תכלס. אוקיי, דרך מטות בטיחות ובתי ספר באופן חופשי פונים אלינו. וגני ילדים שהערכה שלנו הקטנה נמצאת שם. כמה זה עולה לסדנה? הסדנה היא 600 שקלים, וכל הדבר הזה ביחד עם שמונה אפודים נמכר במחיר של 10,000 ש"ח. הערכה כולה. הערכה כולה. זאת אומרת שבית ספר יכול להחזיק את זה. כולה עם מערך שיעור, עם מערך תרחישים, כולל הכל, כולל ליווי, כולל הטמעה. לומדים אחרת קוראים לזה. לומדים אחרת, אמת. נכון, נכון. לכבוד זה שבאת עלינו, אנחנו נראה היום פעם ראשונה מה שאנחנו משדרים פה לדעתי,
שיש אפס הרוגים ואפס פצועים קשה בכבישים. זה לא קרה לנו מה שאנחנו משדרים, אז אולי לכבוד ההגעה שלכם. טוב, חברים, זה כבר להארך לשנת הלימודים, זה להזמין כבר עכשיו, נכון? עד איזה גיל רק לסיים? זה אנחנו מתגנים ועד קשישים. ועד קשישים מדלגים קצת באמצע, מי שלא רוצים להקשיב. בדיוק, כן. אוקיי, אני מודה לכם. תודה רבה לך. אני אתן עוד מילה אחת, דגש קטן. מה שמאפשר, אשר אמר את זה, אני רוצה להדגיש, אותו ילד או ילדה, לצורך העניין זה את, את כבר ברגע שלמדת משהו בצורה חווייתית, כלומר הרגשת את זה עצמך, ברגע שאת הבנת שאם לא תסתכלי אחורה תיפגעי, בצורה כזאת יכולת שימור הידע, מה שאנחנו אומרים, הטמעת ערכי בטיחות והתנהגות נכונים, הם חלק ממך, כלומר לא סיפרתי לך, לא הראיתי לך על מצגת, חווית את זה, והכיתה יחד איתך, עכשיו פה כמובן עשינו דקה, יש עוד 8 תרחישים כמו שאשר אמר, רכב אחרי רכב, ובעבר חצי הקמפיין קורא לנו שאנחנו עוצרים, והרכב מאחורינו בכלל חולם והוא ממשיך לנסוע. אנחנו מראים לילדים מה עושה חצייה נכונה בפירוק לשתיים, כלומר דרך החוויה... לא פחות מקסימה מהערכה הזו ההתלהבות שלכם מהמשימה, באמת, תודה רבה, כל הכבוד. תודה רבה.